פרק י"ז. רוחי חובלה, ימי נזעחו, כברים לי, אם לא הטולים עמדי, ובהמרותם תלן עיני, שימה נא ערבני עמך, מיהו לידי יתקע? כי לבם צפנת מסחל, על כן לא תרומם. לחלק יגיד רעים, ועיני בניו תכלנה. והציגני למשול עמים, ותופת לפנים אהיה. ותכה מכעס עיני, ויצורי כצל כולם. ישומו ישרים על זאת, ונקי על חנף יתעורר. ויוחז צדיק דרכו, וטוהר ידיים יוסיף אומץ. ואולם כולם תשובו ובואו נא, ולא אמצא בכם חכם. ימי עברו, זימותי נדפקו, מורשי לבבי. לילה ליום ישימו, אור קרוב מפני חושך. אם אקווה שאול ביתי, בחושך ריפדתי יצועי. לשחת קראתי אבי אתה, אמי ואחותי לרימה. ואיה איפה תקוותי, ותקוותי מי ישורנה? בדי שאול תרדנה, אם יחד על עפר נחת.